האנשים על ידם לשקט. ורק מי שמגיע, בבקשה להגיע לכוסות יין. לכולם יש כוסות יין, תרימו בבקשה גבוה, שנראה. לא ראיתי מספיק. שלום לכולם. לי קוראים נועם, אני אח של אורלי, הדוד של אמיר. וזה מאוד מרגש לראות אתכם פה, שאני רואה פה הרבה מאוד פרצופים לא מוכרים. ולבת שלי יש היום יום הולדת 14, וזה נורא יפה שבאתם. קצת גנבו לך את ההצגה, אבל בכל זאת, מזל טוב, איתנו. וחוץ מזה, על הדרך יש לנו גם איזה אירוע קטן, ככה, איזה חתונה לעשות. אז נעשה אותה. ודרך אגב, אמיר ואני, אפרופו ימי הולדת, הולדנו בדיוק באותו יום, ב-23 לרביעי, ומאז אנחנו קשורים. ולי קוראים נועם, ואני בעצם מנהל את הטקס הזה היום. שיהיה לנו מזל טוב וקדימה. בואו נתחיל. זה חלק מהעניין. יעל ואמיר בחרו היום לעשות טקס יהודי אבל חילוני, וכל מה שחתונה יהודית זקוקה לו זה זוג אוהב וקהל אוהב שנוכח מולם, כי כתוב על פי שניים עדים יקום דבר, ואני רואה שיש פה קצת יותר משניים ויש פה קהל חם ואוהב, אז אתם בעצם עדים לאירוע הזה ונותנים לו תוקף ונותנים לו משמעות. ומה עם הרב הצרפתי? תודה, אייל, הוספת כרגיל. אני נבחרתי להיות על תקן הממסד הדתי מתוך התפיסה העמוקה שאומרת שהדת היהודית היא מספיק חזקה ואיתנה ותוכל לעמוד באירוע הזה. היא עברה מספיק דברים קשים בחייהם. אבל אם אני בכל זאת מפשל ועושה משהו, אתם יודעים, מחר יום כיפור, אז אני כבר מתנצל. נכון? זו פעם ראשונה שאתם עומדים פה מתחת לחופה, נכון? גם אני פעם ראשונה. אפילו לעצמי לא התחתנתי. אז כולנו עוברים פה את זה עכשיו בפעם הראשונה. זה לא מובן מאליו כל כך שבחרתם בי לנוכח הייחוס שלי. אתם יודעים, אני בן העדה הפולנית, וכשאימא של אילן, קצת לפני החתונה של אילן ואורלי, היא החליטה לבדוק מה הייחוס של המשפחה שלנו ואיך פולניה טובה עושה את הדבר הזה. זה סיפור אמיתי. היא הלכה לספר האצולה הפולנית והיא בדקה האם המשפחה שלנו מופיעה שם, והיא מצאה שאנחנו לא מופיעים שם. ואז היא אמרה לאורלי, את יודעת אורלי, אנחנו מופיעים בספר, אתם לא. אז אמיר, אתה חצי אציל, זה מה שיוצא, חצי מהאצולה הפולנית. אבל יעל, את לא צריכה את כל הרשימות האלה, כי יש לך אצילות טבעית, ובעניין הזה אתם כבר מתאימים, ואני חושב שזה מקסים. ומחיאות כפיים. יעל ואמיר, אתם עומדים כאן היום מתחת לחופה יהודית שאין בה קירות, היא פתוחה, היא לא מסתירה מאחורי כתלי הסודות, והיא פתוחה ומזמינה. כאן, מתחת לחופה של כוכבים, אתם מבטאים קבל עם ועולם את רצונכם בחיים משותפים וביצירת בית חדש בישראל. אבל לא כי אתם מתאימים, אלא כי אתם אוהבים. ושירים ומילים רבים נכתבו על הרגע הזה, והרשו לי לצטט רק אחד. אחרי כל זה, אולי נפליג לאיזה אי,
על כף החוף ישוטטו הילדים, שושן אדום אני אקטוף לשערך, שמעלינו חופה של כוכבים. אני מזמין את כולם להרים כוס יין לחיי האהבה, הזוגיות והבית של יעל ואמיר לחיים. אני רוצה לבקש מיעלי, איפה יעלי? איזו יעלי? בטבעות. מה? איפה היא? יעלי שחורי? יעלי שחורי, לא, תני להם. יעלי שחורי הכינה את הטבעות של יעל ואמיר במו ידיה. הכל פה זה אנדמייד. תפקידה, רגע. תפקידה של טבעת הקידושים הוא להעניק תוקף לרגע המיוחד הזה, בו החתן והכלה כורתים ברית של זוגיות בצורה שוויונית והדדית. יעל, את מוזמנת לענוד לאמיר את הטבעת ולחזור אחריי. וקידשתיך לי לעולם בצדק, אהבה וכנות. מההתחלה. וקידשתיך לי, אני אעשה את זה בחלקים. בואי נלך. וקידשתיך לי, נכון, לעולם בצדק, אהבה וכנות. אמיר, אתה מוזמן לענות ליעל את הטבעת ולחזור אחריי. וקידשתיך לי לעולם בצדק, אהבה וכנות. סליחה, אני התבלבלתי, עשיתי פדיחה שנייה. וקידשתיך לי לעולם בחסד, אהבה ושיתוף. אבל גם בכנות. וגם בכנות. אמיר ויעל, זה הזמן שלכם להגיד אחד לשני דברים. רגע! זה שלך? לא בטוח, זה שלך. מקווה שלא החלפת כמוני. יכול להיות. אם זה לא מסתדר לך, תעשה בלשון נקבה. טוב, אז מאחר בכל רגע שאני עדיין מצליח לעמוד פה על הרגליים, זה נס, אז אני באמת אעשה את זה קצר. אז יעל, כל יום אני אומר לך שאני אוהב אותך לפחות 10 פעמים, ועכשיו אני אגיד לך משהו שאולי אני לא אומר לך מספיק, וזה תודה. תודה על הבית המדהים שסידרת לי ולגורה שלנו, במחיר של הרבה לחץ ועצבים. תודה על החתונה המגניבה הזאת שארגנת כמעט לבדך במקביל עם הבית מהמשפט הקודם. תודה על עוד מיליון דברים קטנים וגדולים שאת עושה בשבילי כל יום, אבל הכי הרבה תודה על איך שאת גורמת לי להרגיש עם עצמי. אני כל כך אוהב אותך, אבל לא פחות חשוב מזה, אני אוהב את עצמי היום יותר מאי פעם, וכל יום איתך אני אוהב את עצמי יותר. מקווה שגם אני מצליח לגרום לך לאהוב את עצמך, ואני מבטיח להמשיך לעשות את זה תמיד. אמיר אהוב ליבי, אנחנו עומדים עכשיו עם האהבה שלנו מול כל האנשים שחשובים לנו, והרגע הזה מתמצת את המחשבות והתחושות שהיו לי מהרגע הראשון, שבכלל זה הדבר האמיתי. מההתחלה הרגשתי בבית שאתה מבין את עולמי ואני את עולמך, והכי טבעי שפשוט נאהב. כמה שאתה חכם ואמיץ באיך שאתה אוהב, מוכשר באהבה ובעוד הרבה דברים אחרים. הביחד שלנו כל הזמן צומח ומתפתח, ואהבתך מאפשרת לי לרצות מלא דברים לעצמי ולנו. אתה זה בדיוק מה שרציתי לעצמי, ואני הכי מאושרת שזכיתי בך. אמרת לי לא מזמן, תלכי תמיד אחרי עצמך, אז זה מה שאני עושה. אני בוחרת בך לחיות איתך את החיים האלה. אז בערב המיוחד הזה אני מבקשת משנינו שתמיד נהיה קשובים זה לזו, שנדע להחזיק חזק וגם לתת מקום לכל אחד בדרכו, ושלא נפסיק לצחוק ביחד. אני אוהבת אותך, אהוב ליבי, בוא ונחיה ונאהב עוד המון שנים יחד, שלך תמיד.
הגענו לרגע של שבירת הכוס. אמיר, איפה אתה רוצה את זה שיהיה לך נוח? לא יודע, הכל לא נשמע לך לי. רגע, למה זה בשקית הזו? כדי שלא יישבר. רגע. רגע, אני מכין לבולה. אני רוצה רק להגיד עוד משפט אחד על שבירת הכוס. כמו שהבת שלי אומרת לי, אבא אל תחפור, אבל אני לא חופר. שבירת הכוס היא משולה לשבירות הקיימת בעולמנו. עד כמה הכל שביר מתפורר בקלות, כמו שאמר אריק איינשטיין, ועד כמה חשוב לשמור על הטוב והיפה שאנחנו משיגים בדם, יזע ודמעות. אז אמיר, זה הרגע לשבור את הכוס, בבקשה. יאללה.